טוב, אז חבר'ה, יש לכולם, עכשיו אני הולך להביא לכם עול אורבניקה, אז יאללה בואו נתחיל. אוקיי, אז יש את הטבעות האלה, שזה מגיע 2, מגיע אחת כזאתי, כזאת מסולסלת, והאלה, כמו הרגילים האלה שכולם אוהבות, האהבות האלה, זה אלה מביניהם הכי אהבתי על האצבע את זאת, כי זאת כל שתייה איזה משתנה 15 שקל שווה. והעול קניות מאורבניקה, כן, יש לי אפילו פה סכין של אורבניקה. דבר הבא, המזוודה העבודה הזאת היא מושלמת ברמות ונוחה, מזוודה טרולית. אוקיי, אוקיי, זה פה. זה גם מאורבניקה, אבל זה איפה שראינו את הסרט של מיינקראפט, זה לא אורבניקה שסתובבנו שם. אוקיי, זה עוגיות האלה ב2 שקל. כמובן למה שאני לא אקנה, עוגיות טובות, זה מה אתה מטיסה. הבקבוק הזה מושלם ברמות ב20 שקל, מושלם בטירוף. זה מה שקניתי, לא מלא. טבעות, אני פשוט אשים אותם על הטיסה ואחרי זה אני גם משתמש בהם בחו"ל. עכשיו אני אעשה שם מלא סיבובים והכל, אז עכשיו אני אחזיר את זה לכל. אתה מזוודה לרוב, אחרי שחכו, אני אראה לכם אותה יותר טוב, אבל אני אחזיר את הדברים למקומם. היא מה זה יפה. אוקיי, אני הולכת להראות לכם אותה. ככה היא נראית, אל תתייחסו, היא פשוט עמוסה, חכו. אני אנסה להוציא את זה. היא נראית, היא מושלמת ברמות. יש בה עדיין קצת דברים, זה אחד המושלמים, אבל צריך לעשות את החיצה ארוכה. והחייבתי שזה למטה כזה, אני אחזיר את הדברים. וזהו, ביי יוש.